אני זוכר זיכרון, סיפור ילדות, שהיינו עוברים לפעמים נוסעים, ועוברים על פסי רכבת, ואז לא היה כמו שהיום, יש זה יורד, ויש איזה ביטן, לא היה. אז אני זוכר, לפני 30 שנה אולי, שזה מיניבוס של ילדים, אולי גם אתם זוכרים, מיניבוס של ילדים, שנתקע על פתח תקווה, בבית ספר ברנר, נתקע שמה, הייתה נהגת כמדומני, נתקעה ו-22 ילדים הלכו. היום נסגר לי עוד משהו. היום נסגר לי עוד משהו. הייתה ילדה שאימא שלה שלחה אותה, הייתה ילדה בבית ספר, שאימא שלה שלחה אותה לקנות איזה כמה ממתקים לטיול השנתי שלה. היה לה צריך להיות טיול שנתי למחרת, היא הלכה לטיול השנתי, הלכה למכולת, כשהיא הגיעה למכולת אז היא ראתה שם ילדה בוכה. אז היא שאלה אותה למה את בוכה, אז היא אמרה לה שאימא שלה שלחה אותה לקנות לחם וחלב, ועבד לה הכסף, והיא לא יודעת מה לעשות, אם היא תחזור הבית בלי כסף, אז אימא שלה תכעס עליה. אז היא, קחי את ה-10 שקל שלי, מה שהיא קיבלה בשביל לקנות ממתקים, נתנה לה קחי, והיא בשביל לחזור הבית, אז אם היא תחזור הבית ותגיד לצפר לאימא שלה, אז אימא שלה לא תאמין לה או שלא יודע מה תעשה, אז היא לקחה הרבה עיתונים, וכשהיא הגיעה לבית, אז מהר היא הכניסה את זה לתוך התיק, וסגרה כדי שזה יראה תיק מנופח, וזהו. אז היא מספרת שלמחרת אימא שלה שאלה אותה, נו, קנית, את רוצה אוכל? אז היא אמרה לי, היא פחדה שאם אימא שלה תכניס לה את האוכל לתוך התיק, אז היא תראה שזה מנופח בעיתונים, אז היא תצעק עליה. היא אמרה לה, לא, אימא, אני לא רוצה אוכל. אז אימא שלה צעקה, מה פתאום לא רוצה אוכל? את חייבת אוכל, מה את אוכלים, ממתקים? אז אימא שלה הכינה אוכל, הלכה ופתחה את התיק, וכשהיא פתחה את התיק אז היא ראתה אותו, והיא צעקה עליה, וסתרה לה, ואומר, מסכנה, לא תלכו בחו. יצאה מהבית בפחי נפש, ועד שהיא הגיעה כבר לבית ספר, פספסה את האוטובוס. פספסה את האוטובוס, אז אומר, אם אני אחזור עכשיו לבית, אז בכלל חמתה תעלה לי, תצעק עליי עוד יותר. אז היא הלכה לגינה, והלכה ראיתה שם עד 2 בצהריים, ובשתיים היא חוזרת לבית, ובינתיים כבר בחדשות פרסמו את התאונה, ואימא שלה כבר הספיקה לשבת שבעה עליה, וכשהיא חזרה ואימא שלה רואה אותה, אז היא ישר תפסקה אותה, מאיפה באת? אז היא סיפרה לה את כל השתלשלות העניינים. אז היא אומרת, תראה איך שהקדוש ברוך הוא יושב ומשחק שמה, יושב בשמיים משחק, וזה צדקה תציל ממוות. היא נתנה את ה-10 שקל הזה לאותה ילדה, ריחמה עליה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אציל אותך. אז היא אומנם קיבלה סתירה, והבן אדם לפעמים מקבל סתירה ושולחים אותו מהבית והוא בוכה, אבל הצילו לו את החיים שלו. לדעת שהקדוש ברוך הוא גבוה מעל גבוה, אדם צריך לבטל את הרצון שלו, כי רצון השם למעלה מהכל.